אנחנו נפתור שאלה עכשיו משאלון 481, שאלה 4, זה גיאומטריה עם מעגל. הקישור שאלה נמצא פה למטה, בואו נתחיל. נתון, יש את הסרטוט, נתון דלתון ABCD, ואומרים לנו במפורש AB שווה AD ו-BC שווה ל-DC, כן? זה דלתון. יש שתי צלעות שוות, שתי צלעות שוות, ויש להם בסיס משותף. מדביקים אותם זה לזה. החסום במעגל שמרכזו O, בסדר? הוא לקוד במעגל, הקודקודים שלו על המעגל, שמרכזו O. O זה מרכז המעגל, זה חשוב. נתון זווית BCD 60 מעלות, זו. הוכח זווית ADC, D הזו, שווה לזווית B ושוות 90 מעלות. הם לא רק שהם שוות, הם שוות 90 מעלות. אז ברגע שיש לנו מרובע חסום במעגל, תזכרו את המשפט, מרובע חסום במעגל, לא משנה איזה מרובע זה, בסדר? חסום שהקודקודים שלו על המעגל, התכונה הפשוטה שלו זה שהסכום של הזוויות הנגדיות 180 מעלות. הסכום של הזוויות הנגדיות 180 מעלות. אז אני יודע שאם זו 60, זו משלימה אותו ל-180, ולכן זה יהיה 120. כמו כן אני יודע, כאלה הזוויות האלה, יש כאלה קוראים להם זוויות צדדיות, בסדר? שתי הזוויות האלה שוות. עכשיו, תשאלו אותי, מותר לצאת מנקודת הנחה ולומר שהזוויות האלה שוות? מי שרוצה, אפשר להוכיח. יש מורים שיגידו לכם, תוכיח לי, בסדר, תוכיחו לו. אבל זה עובר, כנראה גם בלי להוכיח. אבל תכף אני אוכיח, זה מאוד פשוט. אבל הזוויות הצדדיות במלבה, בדלתון שוות, אלה צדדיות. אם הן שוות, והסכום שלהם 180, ביחד הם 180, אז איך זה הולך? שווה בשווה. 180 לחלק ל-2, כל אחד 90. אז קודם כל, הסברנו שהן שוות, כי זה זוויות הצדדיות בדלתון, והיות וסכום שלהם 180, אז כל אחד 90. ההוכחה היא מאוד פשוטה, בגלל זה כאילו כבר לא מתעקשים שתוכיחו את זה. זה דלתון. בסדר? זה דלתון. אנחנו צריכים, זה הזוויות הצד שלו. זה שווה לזה? כן. זה שווה לזה? כן, כי זה דלתון. אני אעביר פה את האלכסון הראשי. המשולש הזה חופף למשולש הזה. לפי איזה משפט? צלע, צלע והצלע משותפת. וזה צלע, צלע והצלע משותפת. אם המשולשים חופפים, אז הזווית זו שווה לזו. בסדר? הרבה פעמים, לא הרבה פעמים, אני אומר, בדברים כאלה, אם קשה לכם ככה להיכנס פתאום לאיזו הוכחה צדדית, וזה מפריע לכם את קו המחשבה, אתם יכולים לכתוב בתשובות, זווית B שווה לזווית D, זוויות צדדיות בדלתון שווה, ובסוגריים, הוכחה בסוף השאלה. ובסוף השאלה, תכתבו את ההוכחה הזו, זה שווה לזה וזה, חפיפת משולשים. בסדר? בסוף, כמו איזה נספח, כמו איזה כוכבית. כי לפעמים לא נוח באמת לעשות חישובי או הוכחות ביניים, תוך כדי שאני רץ. לסיכום, חזרנו, הזווית הזו שווה לזו, זו ו-90 מעלות כל אחת. הוכח, משולש ABO הוא משולש בצלעות. ABO, אני צריך להעביר אותו פה. ABO, את זה וזה, לפה ולפה. אלה רדיוסים, נכון? AO ו-BO, זה רדיוסים. אז כבר אני יודע שמשולש בשוקיים, רדיוסים שווים במעגל. אבל לפני זה אני רוצה לעשות משהו. אני מחק רגע את O. רוצה להסביר לכם. אני אעביר פה AC. AC, תראו. האם O נמצאת על AC? זה לא כזה מובן מאליו שרואים את זה בסרטוט. אם אני אעביר AC, אז בהכרח היא עוברת דרך O. O, אבל היא עוברת דרך O. בואו נסביר למה. O זה מרכז המעגל. פה אנחנו רואים זווית היקפית. אתם רואים? ABC. ABC זווית היקפית ששווה 90 מעלות. המשפט אומר, אם זווית היקפית שווה 90 מעלות, כמו המקרה הזה, אז היא נשענת, אתם רואים, הקרניים שלה פה, נשענת על קוטר. אז AC זה קוטר. ואיפה נמצא מרכז המעגל? על הקוטר. אז אני יודע ש-O נמצא על AC. זה קודם כל מסדר לנו כמה דברים. כמו כן, עוד תכונה שאני יודע על דלתון, האלכסון הראשי בדלתון, האלכסון הארוך יותר, חוצה את זוויות הדלתון. אם זו 60, זו 30. וזו 30.
אם זה 120, זו 60 וזו 60. עכשיו בוא נעביר את AO ו-BO. סיכמנו שזה משולש ושוקיים, נכון? כי זה רדיוס וזה רדיוס. אם במשולש ושוקיים יש זווית בת 60 מעלות, המשולש הזה אוטומטית הופך לשווה צלעות. בסדר? אוטומטית הופך שווה צלעות. סיבה פשוטה, תסתכלו. אם הוא שווה שוקיים זו 60, כמו שהסברנו קודם, אז גם זו 60, זוויות בסיס שוות. 60, 60, סכום זוויות במשולש 180 מעלות, אז גם זו 60. ואז זה משולש וצלעות. משולש ושוקיים שיש לו זווית בת 60 מעלות, הופך אוטומטית למשולש וצלעות. הוכח, אנחנו בבית, עד עכשיו רק א' 1, א' 2. הוכח המרובע A, B, O, D, הוא לא מסורטט פה, צריך להשלים, A, B, O, D, הוא מאוין. בדרך כלל כדי להוכיח שמרובע הוא מאוין, אנחנו עוברים לתחנה של מקבילית, קודם מראים שהוא מקבילית, משם מראים שיש לו את אחת התכונות של מאוין. כמו שתי צלעות סמוכות שוות, או האלכסונים מונחים זה לזה, או שעל אחד האלכסונים חוצה את הזוויות. יש משפט שהוא ישירות אפשר לקבוע שמרובע הוא מאוין, אם מראים שבמרובע כל הצלעות שוות. מרובע שכל הצלעות שלו שוות, הוא מאוין. ואז יש כאלה שאומרים לי, הוא יכול להיות ריבוע. כן, אבל אנחנו קודם עוברים דרך תחנת מאויין. קודם כל בטוח שהוא מאויין. בשביל להיות ריבוע הוא צריך עוד תכונה מעבר לזה שכל הצלעות שוות. בואו נראה, פה זה כן קורץ. למה? אמרו לנו קודם שזה משולש וצלעות. זה רדיוס, נסמן את זה R. זה גם באורך של רדיוס R. וזה שווה להם, אז גם זה R. האורך R. זה וזה שווים, אז גם אתה R. האורך שלך כאורך הרדיוס. DO זה רדיוס, אז גם אתה R. כל אלה DO, כל הצלעות, BO, AB ו-AD, האורך שלהם כאורך הרדיוס, ולכן מרובע שכל הצלעות שלו שוות, הוא מאוין. ג' נתון AB שווה 5, AB 5 זה בעצם R, הרדיוס. זה, אתם רואים למה זה טוב לסמן R, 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 כל מיני דברים כאלה? פתאום, R זה רדיוס. אז הרדיוס עכשיו זה 5, זה 5, זה 5, זה 5. גם זה 5, CO, גם הוא 5. הנה, כי הוא רדיוס. גם זה 5, כבר אין R, זה 5. מה האורך של הקוטר? AC? פעמיים רדיוס, 10. מצא את BC. מצא את BC, הנה, תראו. A, B, C, הכל מסומן לי פה, אני לוקח רגע את זה. A, B, C. רוצים את B, C. בהחלט רוצים את B, C, כי A, B ידוע לי. זה 5. A, C, אמרנו זה קוטר והוא שווה 10. המשולש הוא נשאר זווית. מה נשאר לנו לעשות? רק פיתגורס. לא רק, אבל פיתגורס. סמן אותו ב-X, איך הולך פיתגורס? ניצב בריבוע, ועוד ניצב שני בריבוע, שווה ליתר בריבוע. X בריבוע שווה 10 בריבוע פחות, אני מעביר את זה, 5 בריבוע. זה יוצא 100 מינוס 25, זה 75. אז X שווה שורש של 75, נהפוך אותו לשבר עשרוני, או שנשאיר את זה ככה. מי שעושה במחשבון שורש 75, יכול להפוך, ללחוץ על הכפתור, להפוך אותו למספר עשרוני, ומצאנו את BC. עמדנו בדרישות. הראה שמשולש ABO, נרשום שיהיה מולנו, משולש ABO דומה למשולש BCD. ABO, כן, אנחנו מכירים אותו מלפני זה, דרך אגב, טוב, נעשה את העבודה כמו שצריך. לא חובה, 75, רגע, 866, מי שרוצה, 866, שלא תתרחו. אז ABO ו-BCD, בואו נזרוק מבט, מי זה BCD? הוא לא פה, צריך להוסיף. ב-99% מהמקרים, כדי להוכיח שמשולשים הם דומים, מראים, הולכים לפי המשפט זווית-זווית, מראים שיש להם, כל אחד מהם, שתי זוויות שוות למשולש השני. בכלל, שיש להם זוויות שוות. אנחנו היינו קודם במשולש ABO, ואנחנו יודעים שהוא משולש וצלעות. זה שהוכחנו שהוא משולש וצלעות, הזוויות שלו 60. אם אני אלך למשולש BCD,
ואני הוכח שכל הזוויות שלו 60, אז הוכחתי שהם דומים. עם שני משולשים של שווי צלעות תמיד יהיו דומים. יש להם תמיד אותם זוויות, 60, 60, 60. ואז המשפט יהיה זווית, זווית. בסדר, אז ABO אמרנו, זה 60, המטרה שלנו זה להראות שמשולש BCD גם יש לו כל הזוויות 60. אז בואו נמחק, כי הבנו כבר מה המטרה, להראות שיש לו 60, BCD 60. איפה אתה? BCD, כן. אז קודם כל זו 60, זו 60, סליחה, בעצם זה גם לא כזה מסובך. זו 60, כבר ראינו מההתחלה. המשולש הזה הוא שווה שוקיים, נכון? נתון לנו BC שווה ל-DC, ובמשולש שווה שוקיים, אם יש לנו, כמו שראינו קודם, אם יש לנו זווית אחת של 60 מעלות, זה הופך אותו למשולש שווה צלעות. למה? בואו נראה. זווית הראש 60, אלה זוויות הבסיס שוות, אלה. כן, משולש ושוקיים, ככה. אז הזוויות הבסיס כמה הן שוות? 180, סכום זוויות במשולש, פחות 60, פחות זווית הראש, חלקי 2, כי הם שווים. 180 פחות 60 זה 120, חלקי 2 זה 60, 60. אז משולש BDC, כל הזוויות שוות 60, משולש ABO שהיה קודם, הוא גם משולש שכל הזוויות שלו 60, ולכן המשולשים האלה דומים על סמך זווית, זווית. זהו. זהו. זה הכל חברים. שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו נפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.